מחנה דקאו היה קרוב מאוד לעיר מינכן, שבה נערכת בימים אלה ועידת הביטחון. אבי וחבריו נשבעו לעולם לא עוד. כמה מטריד ומדאיג שדווקא בעיר מינכן בגרמניה בחר שר החוץ של ארצות הברית לאיים על ישראל כי חרם כלכלי כבד צפוי להם אם ממשלתם לא תתקפל אל מול הלחץ הבינלאומי. כיהודים אנחנו זוכרים אמירות בנות מאות בשנים, כי יהודים מבינים רק פגיעה בכיסם. הם לא מבינים ביהודים שעליהם נאמר כן יענו אותו או כן ירבה וכן יפרוץ. כאשר מנסים להכות ביהודים הם מתאחדים, הם מתחשלים, הופכים טיטנים בלתי ניתנים לכיפוף. חזרה לגבולות 67 היא חזרה לגבולות אושוויץ. ברוחם ובעוזם של בן גוריון ומנחם בגין ישראל תבהיר לידידים ולאויבים, לעולם לא נוותר על ביטחוננו, לעולם לא נוותר על לב ומתנו, נעמוד איתן כאיש אחד בלב אחד.